חודשים שהייתה מלחמה, אז המחבלים יצאו מהמנהרות ישר לבתים, ונורא נבהלנו ופחדנו. אצלנו בבית המחבלים איתנו, ישנים באותה מיטה, הם אפילו חמודים. אז איך אפשר להיזכר שמגיל 6 עד גיל 16 נאנסתי מאבא שלי ואח שלי וסבא שלי, שהם היו המחבלים בתוך הבית, לדעת שהם מחבלים בכלל? השוואת תוקף מיני למחבל אינה הגזמה של הפגיעה איתה מתמודדים משעברו תקיפה מינית. האם ניתן להעלות על הדעת שמחבלים לא יענשו על מעשיהם כי חלף זמן רב מאירוע חבלה? ניצה ונפגעות ונפגעי עבירות מין נוספים אינם יכולים להגיש תלונה במשטרה בשל חוק ההתיישנות. כשהבחירות לכנסת בפתח ועדויותיהן בידן, הן יצאו לרחוב בדרישה לבטל את חוק ההתיישנות. פנתה אל עורכת דין מאוד מוכרת בחוגים הפמיניסטיים והציעה לי ייעוץ והכוונה ותמיכה. יש לנו קייסי, אמרה, אבל יש לנו גם התיישנות. את חייבת להחליט עכשיו, את חייבת לגייס את הכסף עכשיו, ולא היה לי. ולא היה לי איך לגייס, ושם זה נגמר. אמרתי לו שאני אלך למשטרה ואומר להורים שלי. אז הוא אמר לי, תוך שהוא מוריד את הקונדום, שכדאי לשמור את זה בינינו, כי אף אחד לא יאמין לי. הוא יגיד שאני משוגע, ואם יצריך, הוא גם ימליץ להשפז אותי. לקח לי 7 שנים לספר את זה למישהו. רק שנה אחר כך גם הצלחתי בכלל לספר את זה לאנשים הקרובים אליי. העניין הוא שהמון אנשים לא יכולים ללכת להתלונן, אין להם שום אפשרות, בגלל שבאמת עברו כל כך הרבה שנים, וחוק ההתיישנות, אפילו החדש והמוערך יותר, לא כולל אותם בפנים. חוק ההתיישנות קובע כי על עבירות מין חלה ההתיישנות לאחר 10 שנים מיום ביצוע העבירה. על פגיעות שהתרחשו בילדות, נספרת ההתיישנות החל מגיל 18. ואם הפגיעה נעשתה בתוך המשפחה, ההתיישנות תחול רק בגיל 38. לפני שבועיים קיבלתי תשובה מחרידה מהמשנה לפרקליט המדינה. שהוא החליט לא להתערב בהחלטת הפרקליטות וסגר את התיק. במכתבו הוא מציין שאכן הנידון הודה במעשיו, שבמשך השנים נשכחו מליבה של ביתי, והנידון התחרט והקים משפחה היום. הנידון לא התחרט מעולם. המזל שהיה לי הוא שקורבן אחר של האדם שתקף אותי הגיש בזמן תלונה במשטרה. אילולא הגיש, ייתכן שהיו עוברות די שנים כדי שהעבירות של רוצח הנפשות הנתעב היו הופכות לנחלת העבר. מתיישנות. 5 שעות של עדות במשטרה שהחזירו אותי לאותן 3 שנים רעות, לאותה ילדות שנגזלה, היו יורדות לטמיון. אתם ראשי מפלגות וחברי כנסת שמרשים לעצמם להנהיג תוך כדי התעלמות מעוול כל כך גדול, מדוע לא שומעים את קולכם? האם בהתעלמות שלכם מאלימות מינית, מה שאתם מנסים לומר זה שבציבור אליו אתם פונים אין נפגעות ונפגעים? אין שורדות ושורדים? האם מי שמגיע לעצרת הזאת הוא כל כך שקוף בעיניכם? האם לא אליו מיועדים הקמפיינים שאתם מריצים במאמצים רבים כל כך? מקבלי ההחלטות לא מקבלים את הנושא. חלקם, יש להניח, עסוקים בתכנון חיסול מחבלים מעבר לגבול. אך אלו כלל לא מחבלים שניצה וחברותיה הצביעו עליהם כמי שמפעילים נגדן את הטרור. קבוצת 42 ממשיכה להוביל את המאבק לשינוי החוק והבאת צדק לנפגעי ונפגעות עבירות מין. על צדק אין התיישנות, אבל כנראה שהוא לא פופולרי במדינה הזאת. ואני ואתן ואתם כאן כדי לומר, יש עניין לציבור. הציבור מעוניין בעשיית צדק. לא נסכים ולא נשתוק! הריסת בתי מחבלים, יד קשה וענישה מוגברת. זה הרתעה, עונש הרתעה. כן. מי שבחיים הוא יכול לראות שאלה שעשו פיגוע, הורסים למשפחה שלו את הבית. ויחשוב אולי פעמיים אם שווה לו לעשות את הפיגוע. הרי לעצמם אין להם שום בעיה לפגוע, הם הולכים ומתאבדים, אז לפחות אם הם ידעו שזה יפגע במשפחות שלהם, אז יכול להיות שזה ייצור באמת הרתעה. אני חושב שצודק. ההבטחות שלהם על עולם הבא הן הרבה יותר חזקות ממה שאתה פה יכול להתמודד איתו. מישהו שבא והורג אותך,
אתה לא יכול לסלוח לו בשביל דברים כאלו. שהכל נבנה מחדש מאוד מהר, כן? חוזר לעצמו כאילו לא היה, אבל עדיין אני חושבת שאם זה יפגע במשפחות שלהם, זה כן יכול לייצר סוג מסוים של הרתעה. צריך לגמור עם הפיגועים האלה באמת. צריך יד חזקה. ועדת שני של צהל קבעה שזה לא נכון. זה לא מרתיע, אין שום סיבה, לא צבאי ולא מדיני, להרוס את הבתים. הריסת בתים ממש לא עוזרת, אולי להפך אפילו. אז הפסיקו את זה לפני שנים, עכשיו התחילו את זה עוד פעם, פשוט כי מין לחץ, הציבור רוצה שיעשו משהו, אנחנו יודעים מי המחבל, יאללה, נרוס את הבית שלו. כשאני נותן לך מכה, מה אתה עושה? אתה לא אומר לי תודה. אתה מכניס לי בחזרה, אם אפשר יותר חזק. לא שמעתי שאפשר לדכא עם, טרור או מרד עממי על ידי ענישה. זה לא עובד פשוט. אני לא מעניש אותך מכיוון שאבא שלך או אח שלך או בן דוד שלך עשה משהו לא בסדר. שהריסת בתים פשוט מעודד עוד טרור, מעודד עוד אלימות, מכעיס אנשים, מנקר אנשים, ולמעשה, אם אתה רוצה עוד פיגועים, תהרוס בתים. קפה לנדבר בגן מאיר מוגדר באתר הרשת כאי של שקט. מקום בו ניתן לקחת אתנחת המעמולה התל אביבית וליהנות מציוצי הציפורים, צמרות העצים וכל צחוקם של ילדים. הקולות הזוהמים שאתם שומעים מגיעים מבית קפה אלטרנטיבי שהוקם לסניף במחאה על תנאי העסקת מלצרים במקום. המפגינים הציעו ללקוחות שתייה חמה ועוגיות בחינם והפצירו בהם שלא לתמוך בעסק שאינו מכבד את העובדים שלו. פוטרתי מלנדבר, ניסיתי להשיג אותה משך כמה זמן בשביל לקבל תשלומים שהגיעו לי ולא קיבלתי מעולם, כמו שכר על ההתלמדות שלי, שעות סטנדביי שלא שלמו לי עליהם, טיפים באשראי שהרווחתי ולא קיבלתי מעולם, השלמות לשכר שלנו שזה 30, וראיתי שאין עם מי לדבר בעצם. מתי שבאתי לעבוד אמרו לי שאני אקבל את שכר ההתלמדות חודשיים אחרי שאני עובד שם, ושזה רגיל בלנדבר. קיבלתי את זה, כי לא ידעתי מה אני יכול לעשות. המקרה של תמר ותומר אינו אירוע חריג בענף. ארגון מלצרים עם כבוד ערכו סקר ובדקו את תנאי המלצרים. אז אנחנו ראינו שיש 76% מהמלצרים שנמצאים במשמרות סטנדביי. רק נסביר, משמרות סטנדביי זה אומר שהמלצר נמצא בבית וממתין שיקראו לו לעבודה. ברוב המקומות מקבלים על זה כסף. אבל בעולם המלצרות, 59% מהם לא מקבלים על זה כסף. שאלנו אם מעסיק מפריש כסף בשביל הפנסיה, שזה חוק משנות ה-90 בישראל, וגילינו ש-50% מהמקומות אין שום דבר כזה פנסיה. וראינו ש-65% מהמלצרים לא מקבלים החזר נסיעות. זה אומר שאת השעה שאני עבדתי בה, חצי ממנה אני רק משלם על נסיעות. אני יודע שיש לי את האמת שלי, שכל אחד מהעובדים שלי מקבל את כל הזכויות שלו לפי החוק. התחברתי עם חזית עובדי תל אביב, שזה ארגון של עובדים למען עובדים שמאמינים בפעולה ישירה, ורק אחרי ששלחנו מכתב דרישה ואיימנו על ההפגנה, הם בעצם נהנו לבקשות שלנו והיו מוכנים לנהל מסע ומתן. בזכות זה שיש את ההפגנה, אני לפחות אקבל שכר של ההתלמדות, ואפילו לא שכר מינימום, רק את ההתלמדות. המאבק של תמר ותומר לא הסתיים, וככל הנראה ביום שישי הקרוב, ישובו המפגינים להפר את השלווה בגן. רוצים לתמוך בהם? בפעם הבאה כשאתם יוצאים לבלות, יצרו רגע ובדקו האם המקום מכבד את העובדים שלו ושומר על זכויותיהם. אני חושבת שהמצב הכלכלי לא טוב, למרות שמבחינה מסוימת אנשים בזבזים בצורה כזאת שאת לא מרגישה שזה לא טוב, אבל זה לא טוב. מעלים את המחירים יותר מדי ולא לא, לא חושבים על המשכורות של האנשים, את מבינה? בוא נגיד, יש משפחה שיש להם 5 אנשים והאימא מקבלת 4,000, לממשלה לא אוכפת כמה אתה מקבל, האם אתה צריך לשלם בשלם חוב, אתה משלם ולא משנה איך אתה תשלם. מצב קשה, יש אנשים שלא יכולים להתקיים. זו תחושה של מרוץ עכברים כזה, שאתה מנסה ומנסה להתקדם ו... אי אפשר, קשה. לא, אני חושב שביבי הכי מתאים. אין שני, לא. ביבי, מבחינת ביטחון, אף אחד לא יכול להיות יותר טוב ממנו. ביבי, כמועמד לראש ממשלה, הוא המועמד הראוי.
אני לא רואה מישהו אחר שלפחות מבחינת ביטחון ואני אוכל להצביע עבורו וארגיש בנוח עם זה. אני חושב שצריך להצביע לימין, אבל כן להתחיל ולענות על הבעיות שיש במדינה, כי בינתיים לא רק שלא ענו על הבעיות, היא גם מדרדרה. אז כן, כן צריך להתחיל לפתור את הבעיות במדינה, אבל לא דרך הצבעה לשמאל. חוקרים וחוקרות מאוד שואלים את עצמם ומתלבטים בנושא למה אנשים מצביעים עבור, ממשיכים להצביע עבור מפלגות שהן לא תורמות לאינטרסים שלהם, או שזה לא אפקטיבי. ואחד השאלות שנשאלות בתוך המחקרים האלו הוא מה זה האינטרסים של האנשים. ולכאורה הנושא הכלכלי, ובימים האחרונים אנחנו בארץ חשופים לדוחות עוני השונים, לכאורה זה הנושא המרכזי. והסתבר שהאינטרסים של האנשים הרבה יותר קשורים לערכים גדולים, לערכים שמצטיירים כמוסר, כהדברים הגדולים של החיים כמו דת, ואצלנו זה אידיאולוגיות שקשורות לביטחון. כי במידה ונצביע לשמאל, אז תקום פה מדינה שהיא פלסטינית, ותקום פה מדינה שיהיה לה אולי שתי עמים והיא התפלגות באיזשהו מקום במדינת ישראל. ואני לא, לא חושבת שזה נכון. הוא גם שמאל חזק וגם ימין חזק, כאילו עם כל העם בדעה אחת אפשר לעשות משהו. אבל שהעם מפולג וזה חצי-חצי, אז תמיד עדיף ללכת לצד שיש לו יותר כוח. כי בסך הכל זה מסע ומתן עם ערבים. לפעמים אנשים במעמד סוציו-אקונומי נמוך, איכשהו נאחזים, לפעמים בגלל הפחד של החוסר הביטחון כלכלי, נאחזים לנועמים שנותנים יותר ביטוי רגשי, כמו מנחם בגין או בנימין נתניהו, שאומרים, אנחנו עם במצור, כל האויבים נגדנו, אנחנו צריכים להתמודד עם זה, וכמובן הפצצה של איראן הולכת ליפול כאן כל רגע. ואכן המפלגות שמבטיחות לנו צבא יותר חזק, תקציב יותר גדול לביטחון, לעומת התקציבים לבריאות או לחינוך, שלכאורה זה הולך נגד הבן אדם, הדברים הגדולים והרטוריקה הרגשית שמלובה בסיפורים לעומת לפעמים השמאל שנותן נתונים סטטיסטיים רציונליים, שזה משהו שלא כל כך עובד. ביבי משרה ביטחון לעם ולכן הוא נבחר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, למרות שכל הפריפריה, כן, סופגת מכות מאוד כואבות, אבל הם שוכחים את זה אחרי חודש. דבר נוסף שמחקרים של השנים האחרונות מראים, שאנשים לא רוצים להצביע למפלגות שתומכות בעניים, כי הם לא קוראים לעצמם עניים. הם לא רוצים לקרוא לעצמם עניים, וגם לא רוצים לקרוא לעצמם מעמד עובדים. והרבה מאוד מחקרים הראו שאנשים בעצם מצביעים הצבעה של סוג של שאיפה, של אספיריישן, לאיזה מעמד חברתי אני רוצה להיות שייך. אני לא מצביע למפלגה שלפעמים מדברת בהתנסות על העניים, כי אני לא שייך לשם. מקסימום אנשים רוצים לקרוא לעצמם מעמד ביניים במאבק. אבל אנשים הם לא מעמד עובדים ולא מעמד של עניים.